הכבוד ללוש, אתה מהכוס. טעים? כן? מצוין. את רוצה עוד פסטה? נביא לך עוד טיפה של פסטה. תראי לכולם איך את אוכלת עוף וגזר וקישוע ופסטה. ושותה מהכוס. שלום! כל הכבוד. כל כך גאה בך. גם את גאה בעצמך, אה? גם את גאה שאת שותה מהכוס. איזה כיף לשתות מהכוס. זהירות, לא להיכנס. טוב, בסדר, הבנו. תתחילי לאכול טבעה. לא, קודם תאכלי משהו. רזר, את רוצה קצת מרק ירקות? נו, קחי. כל הכבוד. את אוהבת את העוף? העוף טעים לך? וואלה, כאן צריך למנות לך עוד מים, אה? כל הכבוד. או שפנו את זה לתוך האוכל. שימי את זה בצד. כן. איפה הילה? איפה הילה? איפה הילה? הנה הילה! אוי שי. כן, תשימי, תמרחי טוב את האוכל בשיער. תמרחי את זה טוב. כדי שאחרי זה באמבטיה נוציא את זה. זהו? קחי. וואלה, חיסלת כמעט את כל הירקות ואת העוף. כל הכבוד. טוב, אך בראש נגיד שלום. נראית לי גמורת טיחו ואכלת יפה מאוד. תעשי שלום. תעשי שלום. תעשי שלום. תני לי כיף. תני לי כיף. כיף. תני לי כיף. כל הכבוד. ביי לכולם.